האיש הזה שינה לי את החיים. כשהייתי בן 11 רבתי עם אחד החברים בכיתה שלי, כעסתי עליו מאוד והחלטתי לצייר אותו בצורה מזלזלת. לא הראתי לאף אחד את הציור, אבל המורה שראה שאני מצייר משהו בזמן השיעור לקח לי את הציור ושלח אותי למפקח. תראה לו מה ציירת ושיחתום על זה. המפקח בתלמוד תורה הוא האיש שכולם מפחדים ממנו. נכנסתי לחדר המפקח כשאני בטוח שאני הולך לקבל על הראש עכשיו צעקות, והוא בטח גם מעיף אותי הביתה על ציור כזה. שני אור תשב בבקשה, הוא אמר לי. התיישבתי. תראה לי מה ציירת. הראתי לו את הציור. איזה בושות. הכנתי את עצמי לצעקות, אבל הוא שתק. הסתכלתי עליו וראיתי אותו מחייך. לא הבנתי מה קורה פה. ואז הוא אמר לי, שניאור, אתה יודע שאתה מצייר ממש יפה? הייתי בהלם. מה? אתה מצייר ממש יפה ואולי יום אחד אתה תהיה צייר? אני יודע שאתה מבין שהציור הזה לא מתאים ואני רוצה שבהפסקה אתה תבקש סליחה, אבל אני רוצה שתדע שאתה מצייר יפה ויש לך כישרון בציור. יצאתי מהחדר שלו כשאני בהלם מוחלט, כמובן שמאז לא ציירתי אף אחד בצורה מזלזלת. אומרים שכל ילד צריך מבוגר אחד שיאמין בו. הרב דוד קוט, המפקח בתלמוד תורה, תורת אמת שבו למדתי, היה הראשון והיחיד שגרם לי להבין ש...